בליבי ארון, כתבה ריקי זקן. אולי כל מה שאומרים עליי זה נכון, גאון או לא גאון, לא אכפת, כאשר בליבי ארון. כשאני שקט אומרים הוא שקט מדי, כשאני מרעיש אומרים הוא רועש מדי. מספיק ודי, זה לא נכון, בליבי ארון. מי יהיה אמיץ ויגש אליי ראשון, כאשר בליבי ארון. ואזמין גם את מי אשר פוחד להתקרב, לשמוע שיש לי רון בלב.